קורונה, לכי מישראל, תמותי, לא רוצה שתמותי עוד שנה, תמותי היום, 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 עכשיו, עכשיו, כי אנחנו רוצים ללכת לבית הספר, עכשיו, עכשיו, לחזור ללימודים, עכשיו, ללכת לקניון, לקנות הפתעות מכל מה שאתם רוצים, עכשיו, ועכשיו, רוצים שתמותי הקורונה, עכשיו, עכשיו, אנחנו רוצים ללכת לבנק, לבנק, לקחת כסף, לקחת כסף, כי וגם לקנות הפתעות לכל הילדים שרוצים ולמי שיש יום הולדת, דת, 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 שיר על הקורונה, ביי.